אוקיי, שלום לכולם, אני יעקב אברמוב מיהודה לפרש הנדסה. אנחנו נמצאים באור עקיבא, צפוני מחדרה. העסק שלנו הוקם בשנות 1999, ואנחנו בהתחלה בעסק התחלנו עם ענף הדפוס, תחזוקים מכונות דפוס. היינו בונים מכונות לענף הדפוס. 2006 אנחנו התחלנו עם מכונות לייזר. אנשים עוד לא יודעים מה זה טכנולוגיה של לייזר, זה רק היה התחלה, ולבחור על המכונות האלה מאוד קשה כי הן היו מאוד יקרות. רכשנו הרבה ניסיון בענף הלייזרים. היום אנחנו מוכרים כל מיני סוגי לייזרים, מתחילים ממכונות CO2 פשוטות לתוך עצים, פרספקסים וכל מיני כאלה, מכונות פייבר לחריטות על המתכות וכאלה דברים, וגם מכונות יותר חזקות לענף המתכת, שפותחים ממש מתכות. מכונת לייזר זה כעיקרון, זה טכנולוגיה של חיתוך וחריטה אור. זאת אומרת, הלייזר זה אור בגל מסוים. יש הרבה לייזרים של גלים שונים, וכל גל זה הוא מאומת לאיזושהי מטרה מסוימת. נגיד, בשביל לחתוך חומרים אורגניים וכאלה, הם משתמשים בלייזר של גל שלו 1640 ננומטר, שזה גל הזה, כאילו, יכול לחתוך פרספקס, יכול לחתוך עץ, יכול לעשות חריטות על עץ וכאלה. ולמשל, למתכות הוא כבר לא יכול לעשות שום דבר. אז למתכות משתמשים גל יותר קצר, גל של 1064 ננומטר, ואז הוא יכול לפגוע במתכות ולא יכול לפגוע בעץ. כעיקרון, המכונות שהיו פעם קרות מאוד, הטכנולוגיה רק הייתה מתחת כזאת, והיום טכנולוגיה כל כך התקדמה, ואנחנו כעיקרון עובדים עם המזרח, מכונות סיניות, ויש לנו גם מכונות אירופאיות, אבל הסיניות היום הם עלו ברמה מאוד גבוהה, עם ניסיון שלהם והכל. יש לי כמה ספקים קבועים, שאני עובד איתם כבר שנים רבות, וכל מכונה שאני עושה, כל מכונה זה לפי הדרישות שלנו. אנשים באים, מתקשרים, אומרים לי אני רוצה לקנות מכונה, ואני לא כל כך בעניין, וזה, ומה אתה יכול לעשות. אז פה הקורס שלנו, שאנחנו מתחילים להסביר, קודם כל לשאול שאלות, למה הוא צריך, לאיזה מטרות, מה הוא רוצה לעשות, איזה גדולים הוא רוצה לעבוד, ואז ככה אני יכול לתת ייעוץ לבן אדם, מה עדיף לו לקחת. וגם כן, אני בונה מכונה לפי הדרישות שלו. אני לא שם לבן אדם דברים שהוא לא יצטרך, אני בונה לצרכים שלו את המכונה. אנחנו בונים מכונות ברמה מאוד גבוהה. אני כעיקרון מהנדס מכונות, ואני מכיר את המכונות מאוד טוב. אני נותן תמיכה לאנשים. זה מה שחשוב גם כן בעסק, שאתה קונה מכונה עם התמיכה. נותן להם לא רק אחריות, אתה נותן להם גם הסבר, אתה נותן להם הדרכה, אתה נותן להם תמיכה, אני נותן תמיכה טלפונית, אני נותן תמיכה מרחוק. הקהל שלנו בהתחלה זה היה הבתי דפוס, כי העסק שלי היה מבוסס על בתי דפוס. זה מכונות CO2 שיכולים לעשות חריטות, שלטים, חותמות, פרספקסים לחתוך וזה. עכשיו, בשלב הבא התחלנו עם המכונות פייבר לייזר, שזו הטכנולוגיה די חדשה, היא התחילה רק בשנות 2000 פלוס. הקהל של פייברים זה ענף הפרסום, תכשיטנים, לוקחים הרבה פייברים כי הם גם חותכים, גם חורטים על הזהב, על הכסף, על הטבעות, כל מיני דברים כאלה. והיום אנחנו יותר מוכרים זה לתעשייה. כי בתעשייה יש הרבה שימוש למכונות לייזר. יש סימון על החלקים, סימון ברקודים וכל מיני דברים כאלה. חוץ מזה, בזמן האחרון אנחנו התחלנו עם הרבה פרויקטים לתעשייה, שזה מאפשר להכניס את המכונה באמצע התהליך של ייצור. נגיד, יש איזשהו חלקים או משהו שעורכים בייצור כל שנייה, עורכים וזה, אז המכונה יכולה תוך כדי נסיעה של חלק, לצלם אותו ולעשות את הכיתוב, את הברקוד או משהו, ומידע משתנה והכל. זה גם כן הפרויקטים שהרבה היום נדרשים. עד היום אנחנו צברנו קרוב ל1,000 לקוחות יש לנו. ברגע שאנחנו מוכרים מכונות, אנחנו התחלנו גם כן לשווק חומרי גלם למכונות. כי זה הדבר שגם אנשים צריכים מאוד. אנחנו קודם כל בנינו את התעודה מאוד גדולה עם יכולת, מה הבן אדם יכול לעשות בלייזר. הוא צריך לדעת אם הוא קונה מכונה, מה היכולת שלו. כי
מכונה יכולה לעשות כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה נישות, לתפוס, ובן אדם צריך לדעת איזה נישה הוא לוקח ומה הרעיון שהוא יכול לפתח. וזה מאוד חשוב. כשאנחנו עוזרים לאנשים לפתוח עסק, אנחנו קודם כל מסבירים לו איפה הנישה שלו, איפה הוא יכול לעשות את הכסף, ואז יש לנו גם כן כל מענה לחומרי גלם. להיכנס לעניין, אז הוא בוחר, רוצה לבחור מכונה או לבחור את העסק, אז הוא מתחיל להסתכל על המחירים. וזו הטעות הכי גדולה של אנשים, כי זה מה שאני בדרך כלל מסביר לאנשים, שהמחיר זול הוא תמיד זול, צריך לדעת למה הוא זול. מה יש לו, למה הוא כזה זול? כי אנחנו החלטנו שאנחנו קונים ומוכרים מכונות רק ואך ברמה גבוהה. כי זה מאוד חשוב שאני מוכר לבן אדם את המכונה בתוך האחריות, אני אף פעם לא חוזר אליו, זה השם שלי. אם אני חוזר פעמיים על המכונה, זה נזק לעצמי, לא רק בכספית, גם נזק של איבוד השם. אז בגלל זה אני תמיד אומר לאנשים שמוכרים לקנות מכונה, אז הם צריכים קודם כל להבין איזה מכונה, איך היא בנויה, איך נותנים שירות עליה. ומכל הניסיון שלנו אנחנו גם בנינו מכונה קטנה, שאנשים בהרבה משתמשים בבית, מכונה ביתית, בעסקים קטנים שאין להם הרבה מקום, בחנויות וכאלה. ובנינו את זה מרוב הניסיון שאנשים רוצים משהו לעשות ואין להם מקום בעסק, דברים כאלה כמו חותמות, זה מאוד הולך בארץ. זה מה שאני רוצה להגיד לאנשים, הזול הוא בדרך כלל יותר קל. מה שמשמח אותנו שהיום כל הבתי ספר עם כל החינוך מתחיל להיכנס לאולם טכנולוגיות. וזה נותן הרבה, כי בדרך כלל היום בארץ אתה לא תמצא אנשים מקצוענים, אבל בזמן האחרון, בשנים האחרונות, אני רואה שהמגמות האלה שהם פותחים בבתי ספר נותנים הרבה. כל בן אדם שרוצה לפתוח עסק, הוא יכול להתייעץ איתנו, אנחנו נותנים ייעוץ בחינם כמובן, והוא לא חייב לקנות אצלנו אם הוא בכל מקרה חושב לקנות משהו בזול. אבל אנחנו תמיד נותנים ותורמים.